שלום לכם, היום אנה כאן. שלום חברים, כאן אנה בערוץ של אנה, והיום אנחנו נשחק את המשחק שיקויים בחמודי. אז קודם נשים את הרקע הזה, אתם רואים את הכתירה? עכשיו נערבב. פרסומת. לא היית חוצה היום? אני לא צריך שיניים בסוף. תחתכתי. כן. עושים פיפי וישר באת לפה. לא. אבא, צחצחתי בסוף, חצוף. אני אתחיל לבדוק. אבל תשלח את הכיסוי שלה לי, כי אני שמתי סב לאנה. כאילו, אנה שמה סב לי. אוקיי. שנייה. אוקיי, יאללה. בואו נשים את זה. בינתיים ז'נה פה מערבבת דברים. אני רוצה להגיד לכם שתירשמו לערוץ, תשימו לייק לסרטון, אנחנו מאוד מעריכים את כל מי ששם לסב ביום האחרון. כבר הגיע ל6 סאבים מהצפיות הסרטון הראשון שלה. ויש כאן פרסומת. במה סליטה? תנו לנו רגע לתקן. מעולה. עכשיו אני צריכה לבחור את השרביט. אני לא צריכה את זה. אני אקח את הכוכב. רואים איך אני עושה את זה? אז יפי. אנחנו... או, איזה חמוד. חמודי. עכשיו תסתכלו, אני יכולה להעביר אותו. כמה יהלומים. הם מאוד אוהבים לחצור. תראו לאן הם הולכים. לחצור עצים. תראו. הולכים לכיוון. תראו מה נעשה. טה-טה-טה-טה. בואו נראה מי. איזה שיקוי יפה. קיבלתי עכשיו שיקוי. ועוד פרסומת. עוד פרסומת. יופי. עכשיו אני רוצה את החדש. כל אחד עושה צורה שונה. מערבבת את זה. נראה לי שאני אקח את הדברים הכחולים. תסתכלו איך אני צריכה לחתוך את הארט. ואז לא. ועכשיו נוסיף את זה. עוד פרסומת יצא לנו. עוד פרסומת יצא לנו. הנה, בואי נתחיל. עכשיו בואי נוסיף את היהלום. ואחרי זה נוסיף את פרפר הלילה. אתם רואים איזה יופי? עכשיו בואי ניקח את הגדרה. הופ, יצא לנו. איזה חמוד! וואו! איזה יופי! וואו, התעלפתי. אוקיי, בואי נצא מפה. פרסומת יצא. עוד פרסומת. בא לי לעשות לי שוב עכשיו.
הוא מעניין איזה אינסוף יצא לי. אוקיי, אז אני אקח ואת זה. ביחד יצא כתום, אבל אני בטוחה שיצא משהו יותר כתום. עוד פרסומת. סליחה. אוקיי. אני רוצה את זה לטחון. מה? שנייה. רוצה לחזור. אוקיי, יופי. ועכשיו להעביר. אני אעביר את זה. אתם רואים? אוקיי. כשנגיע ל10,000 סאבים, אח שלי ואני נחלק המון שוקולד. תירשמו לערוץ. רוצים להשתתף על הסרט? תירשמו. מה? מה זה? איך אתה יודע? אז ביי ביי. ביי ביי.